ממשיכים במקום הזה של הדרך לחוות את מה הדרך לחוות את חוויית האחדות. אז קודם כל אנחנו רוצה שנחזור בתהליך. היינו בנושא של החברים, הרצונות של החברים. כן, שבן אדם מרגיש רע בגלל בעיות חברתיות. ואז הבנו שאלנו למה בכלל בן אדם רוצה חבר. עכשיו, ואז הבנו שהבעיה זה לא בגלל החברים, היש אין חברים. הבעיה היא בגלל שאדם לא רוצה את המצב. כן. באותה מידה יכול להיות הפוך, שיש לו חברים והוא לא רוצה את המצב. הוא יכול להיות בזוגיות ולא לרצות, הוא יכול להיות בלי זוגיות ולא לרצות. כן. אוקיי. ואז בעצם שאלנו ולמה בן אדם רוצה חברים? כי הם מפרגנים לו. ולמה הוא רוצה שיפרגנו לו? כי הוא רוצה להעריך את עצמו. ולמה הוא רוצה להעריך את עצמו? כי הוא רוצה לאהוב את עצמו. עכשיו בעצם השאלה היא, זה קודם כל, האם יש דרך עוקפת? האם האדם יכול לאהוב את עצמו בלי חברים? והשאלה הפנימית יותר, זה בעצם, למה האדם רוצה לאהוב את עצמו? או במילים אחרות, למה האדם לא אוהב את עצמו? אתה יכול להבין את זה? אוקיי, אז מה הבנו בעצם? מה הבנת? אנחנו הולכים מסודר, התחלנו מהסיפור של החברים. כן. אוקיי, עכשיו השאלה ששאלנו, הבנו שזה בכלל עניין של אהבה עצמית. כן. ועכשיו השאלה נשאלת, זה האם יש דרך עוקפת? אם הייתי אומר לך שאם אתה ממלמל איזה מנטר, זה גורם לך לאהוב את עצמך, או הנה פתרנו, אני אהוב את עצמי בלי חברים. עכשיו, כדי שבן אדם יוכל לאהוב את עצמו, הוא צריך להבין את המנגנון הרגשי של עצמו. תגיד לי מה הבנת אותי. הבנתי שקודם כל הבנו שבעצם החברים גורמים לי לאהוב את עצמי. זאת אומרת שאני צריך, נכון. שאני צריך להבין איך אני גורם לעצמי לאהוב את עצמי בדרך עוקפת. מה נעשה? אוקיי, נכון. בדרך יותר זולה, פחות משאבים. בדרך יותר, פחות אנרגיות. פחות בלגן בראש. בדיוק. כי חברים זה עושה הרבה בלגן בראש, אם יש דרך יותר פשוטה. כן. אתה גם תלוי בהם. עדיף לאהוב את עצמך בלי לא תלוי בהם. יפה, מה עכשיו, אז מה אמרנו? מה בן אדם צריך לעשות? עכשיו, זאת אומרת, בוא נחליף את הכל, אני רוצה לאהוב את עצמי יותר. הבנתי שבעצם הבן אדם צריך להבין איך עובדת המערכת הרגשית שלו. בדיוק, למה? זה כמו יש פלאפון, אתה רוצה קודם כל להבין איך הוא עובד, איך אני מתקשר, קודם כל תבין איך הפלאפון עובד, נכון? כן. יכול להיות שתגלה שאי אפשר לחייג מזה, יכול להיות שתגלה שאתה יכול לחייג בדיבור. נגיד שיש לך מכשיר. אי אפשר. יש שתי, נגיד שיש לך מכשיר בן, ואתה אומר, אני רוצה לשוחח איתו, לחייג איתו לחול. מצד אחד יכול להיות שתגלה שהמכשיר הזה בכלל הוא לא פלאפון, שאי אפשר לחייג. מצד שני יכול להיות שתגלה שאתה יכול לחייג אפילו אם אתה רק אומר את השם של הבן אדם, זה כבר מחייג. מה שאני בלומר, גם לגבי האהבה עצמית, צריך לנסות להבין את המערכת הרגשית. אם תבין אותה, שתהיה לך ברורה, זה נקרא להתחבר לאמת. להתחבר לאמת, אמת פירושו הבנה. להבין את עצמך, להבין את המערכת הרגשית, תבין איך אני מרגיש, למה אני מרגיש ככה, למה אני אוהב את עצמי, למה אני לא אוהב את עצמי, למה כשאומרים לי ככה אני אוהב את עצמי, למה? תבין את הדברים האלה, ואז או שתגלה שאתה לא יכול לאהוב את עצמך, אולי, ואולי אתה צריך רק חברים, או שתגלה שאתה יכול לאהוב את עצמך בדרך מאוד קלה ופשוטה. אז מה הבנת, מה אנחנו עושים? תמיד זה תהליך שהוא נכון בכל תחום. אתה שואל את עצמך קודם כל למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה. אוקיי. מבין שאתה בעצם בסופו של דבר, במקום נגיד הקטע הזה של למה אין לי חברים, כי אתה, למה אני רוצה חברים? בגלל שאני רוצה בעצם לקבל את הפידבקים, ולמה אני רוצה? כי אני רוצה לאהוב את עצמי, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי. אז בסופו של דבר, אני צריך בשביל להגיד, אני צריך לחשוב איך אני בעצם מוצא דרך עוקפת לאהוב את עצמי, ולעזוב, בלי תלות רגשית. ובשביל זה אני צריך להבין איך אני... להבין את עצמך. להבין את עצמי. מה להבין? לדוגמה, מה במקרה שלנו אתה צריך להבין? למה בעצם אני רוצה את מה שאני רוצה? לא, להבין איך עובד המנגנון של האהבה העצמית. כן, אוקיי. מה גורם לי לאהוב את עצמי, מה גורם לי לא לאהוב את עצמי, ואז נבדוק איך אתה אוהב את עצמך. יפה. אז בוא נדבר על אהבה עצמית. כן. האדם רוצה לאהוב את עצמו. כן. יפה, עכשיו, מה זה אהבה עצמית בעצם? או בוא נלך על דרך השלילה, מה זה לא לאהוב את עצמך? כאילו, למה אתה רוצה לאהוב את עצמך? כי אתה רוצה להרגיש טוב, ושאתה אוהב את עצמך, אתה מרגיש טוב. עכשיו, ולמה, במה תלוי
האהבה העצמית שלך, במה היא תלויה? חשבת על זה פעם? מה גורם לך לאהוב או לא לאהוב את עצמך? או מה גורם לך לאהוב את עצמך ברמה מסוימת? כן, לא יודע. בוא תחשוב. היי, אבל הבנת, כי אם בן אדם מגלה, נגיד שמפרגנים לך, אתה אוהב את עצמך יותר. אם מקללים אותך, אתה אוהב את עצמך פחות. למה? מה גורם לי לאהוב את עצמי? אם ניתן לך דוגמה, נגיד שאתה חייל. כן. אתה נלחם בטרוריסטים, מאחרות. כן. יש עכשיו קטע עם האיראנים, שעשו להם וירוס בקור, ועכשיו המערב מפחד שטרוריסטים ישתמשו בווירוס הזה כדי להכות את המערב. זאת אומרת, שאנחנו עושים להם, אנחנו מקים את הטרוריסטים. כשהם עושים לנו, זה הטרוריסטים מקים אותנו. וזה אותו וירוס, מה ההבדל? כן. שווירוס, כאילו, לכן אמרתי שאתה נלחם בטרוריסטים, במרכאות, אולי אתה הטרוריסט, והם נלחמים בך כטרוריסט. ונגיד שאתה נלחם בהם כטרוריסטים, אז איזה טרוריסט מקלל אותך. זה גורם לך להגיש שטוב טוב או פחות טוב? יותר טוב. או, זה עכשיו נחם בעוד יותר. או, כל הכבוד שהוא שונא אותי, הצלחתי לנקום בו. מה שאני בא להגיד, שאפילו כשמקללים אותך, תלוי מי מקלל אותך. אם חבר שלך מקלל אותך, זה פוגע בך. אבל אם מישהו שאתה רוצה להרוג אותו מקלל אותך, אתה אומר, או, הצלחתי להצבן אותו. זאת אומרת שגם הקללה היא לא, לא היא, לא היא משפיעה. יש משהו בתוכך שהוא זה ש... שהוא זה שאחראי. אתה מבין אותי מה אני אומר? אני אסביר לך מה אני מתכוון. אני מתכוון להגיד, אתה צריך, אתה בסוף, אתה צריך להיות ממוקד, מרוכז. מה אני רוצה? אני רוצה לאהוב את עצמי. כן. עכשיו, אני רוצה, עכשיו, השנה הבאה, כדי לאהוב את עצמי, אני צריך להבין את החוקיות של האהבה העצמית. צריך להבין מה גורם לי לאהוב את עצמי, מה גורם לי לא לאהוב את עצמי. כן. ובעצם, עכשיו בעצם זאת השאלה. אז אתה רוצה שאני אקדם אותך כבר בתשובה, התשובה פשוטה. כל, מאוד פשוט, כשאתה מסתכל על עצמך, בצד האמת, קודם כל בוא אני אוסיף לך, אתה לא רוצה רק לאהוב את עצמך, אתה רוצה לאהוב את עצמך ואת המציאות. אתה רוצה לאהוב את עצמך ואת המציאות. עכשיו, במה זה תלוי? זה תלוי בדבר מאוד פשוט. בתפיסת הטוב והרע של עצמך. כשאתה, משה, מסתכל על עצמך, אוקיי, מסתכל, כאילו, מה זאת אומרת, מסתכל, כאילו, חושב על עצמך, הישגי, כישלונות, בלה בלה. מה שאתה חושב שזה טוב, אתה אוהב את זה. מה שאתה חושב שזה לא טוב, אתה לא אוהב את זה. ואם בא מישהו ואומר, או, תראה כמה אתה טוב, אז אני אוהב את עצמי. למה? כי הוא גורם לך להיזכר במשהו טוב שיש בך. זאת אומרת שבכל פעם, זאת אומרת, אם עכשיו הייתי אומר לך, קח דף ותכתוב את כל הדברים הטובים שבך, ותכתוב את כל הדברים הלא טובים שבך, ותדרג אותם אפילו לפי חשיבויות, לפי זה היינו יודעים כמה אתה אוהב את עצמך. אם היה הרבה דברים טובים, אתה אוהב את עצמך יותר. הרבה דברים רעים, אוהב את עצמך פחות, לפי החשיבויות. זאת אומרת שאהבה או חוסר אהבה עצמית, זה תלוי בכמה אתה חושב שאתה טוב. נכון? כן. מה הבנת? תסביר. הבנתי שבעצם אני צריך למצוא... ולכן, רגע, ולכן, אם נגיד אתה רוצה לעשות עסק ואתה לא מצליח, אתה לא אוהב את עצמך, למה? כי אתה חושב שאתה כישלון. כן. אם אתה מתחיל עם מישהי והיא לא רוצה, אז אתה לא אוהב את עצמך, למה? כי אתה חושב אני כישלון, אני לא טוב. ואם אתה מצליח, אם מישהו רוצה אותך, אם מישהו פרגן לך, אתה אוהב את עצמך, למה? לא כי פרגנו לך, כי אתה חושב שאתה טוב. כן. אז אני צריך למצוא בתוך... זה הנקודה. קודם כל תבין מה הבנת, לפני מה אנחנו מתקדמים, קודם כל מה הבנת? הבנתי שבעצם אם נגיד אני מכיר מישהי, ובעצם רוצה אותי, זה גורם לי להרגיש טוב כי אני מצליח. בגלל שאני מצליח, אז בעצם זה אומר שאני טוב. זה בכלל לא קשור אליה. זה קשור למה שאתה מבין ומה שקרה לך איתה. אוקיי. ככה זה עובד. אותו דבר הפוך. אותו דבר הפוך. זאת אומרת שבעצם, אם עכשיו הייתי אומר לך, קח כוס מים תשתה, ומעכשיו אתה תהיה, את כל מה שתראה בעצמך תחשוב שזה טוב. אז הסתדרת, אתה לא צריך, סיימת את הסיפור. כי אני לא מרגיש רע עם עצמי. כי אם כל מה שקיים אותה הכי מושלם בעולם, אז מה הבעיה? כן. עכשיו השאלה הבאה נשאלת היא, זאת אומרת שמה הבנו? שאהבה עצמית תלויה, בתפיסת הטוב והרע שלך את עצמך. נכון. ככל שאתה חושב שאתה יותר טוב, אתה אוהב את עצמך יותר. ככל שאתה... תבין.
האדם אוהב את הטוב ושונא את הרע. אם בן אדם רואה בעצמו את התגלמות הרע,